טוען שבית המקדש השני לא נבנה על בית המקדש השני. מסופר על שמואל הנביא ודוד המלך שהלכו לחפש מקום לבית המקדש בנחלת בנימין. יפה נוף נסוס כל הארץ הר ציון. ירקתי צפון, קריית מלך רב, אלוהים בארמונותיה נודע למשגב. מי שכתב את המזמור הזה, שלדעתי זה שמואל, היה בדרום, ובצפון הייתה קריית מלך רב. שם היה ארמון של דוד, ושם הייתה ירושלים. כלומר, הר המוריה היה בדרום. בין הארבעים, אחרי שנים, טס אליקו. כשעברנו מעל ירושלים ואיבטתי אל הר הבית, איבטתי דרומה כדי לראות איזה הר גבוה, וקלטתי את המקום מלמעלה. היה תהליך של קורבנות, דם, היו שטיפות, חייב להיות מים. הדבר הראשון שחיפשתי זה מים. לבור הזה חיזק בי את הרעיון שפה היה בית המקדש. למה היה צריך שלמה המלך 80 אלף חוצב בהר כדי לבנות בית המקדש, שבעצם הוא היה בסך הכל בית קטן, בית שהוא ברמה של וילה מפוארת? אז כמובן שה-80 אלף חוצב בהר האלה היו בשביל התשתיות. למה לקח לו גם 7 שנים? בגלל התשתיות. מישהו קיבל פה החלטה לחדור את ההר, להיכנס בעומק של כ-60 מטר מתחת לפסגה ולהעביר מים. עצם העובדה שחדרו פה רק מראה שהיה לזה מטרה מאוד מאוד חשובה, לעבור דרך הר המוריה, ודבר שני, לבטל את טומאת התהום באזור הקורבנות. הארי הקדוש מספר על בית המקדש, ובסוף אומר, מקום הקודש פנוי ואין אליו בניין. כשאנו מתפללים בכותל, אנו מתפללים מול קודש הקודשים של הבית השני. ישנם צילומים אינפרה-אדומים שעשה אדריכל טוביה סגיב, המראים את קיומו ושלמותו של הבית השני שקבור מתחת. בדברי הימים כתוב, וישרפו את בית האלוהים, וינצו את חומת ירושלים, וכל ארמונותיה שרפו באש, וכל כלי מחמדיה להשחית. על פי הסדר הכרונולוגי בפסוק, בית המקדש נבנה מחוץ לחומה. וזה מאוד הגיוני, כי זה מסתדר גם עם עקב העובדה שגם אוהל מועד וגם המשכן היו מחוץ למחנה, כי אסור היה לקיים יחסי מין בקרבתם. הסתר הסתיר פניי מהם, יש פה הסתרה כפולה. ההסתרה הראשונה זה שהקדוש ברוך הוא מסתיר מאיתנו, וההסתרה השנייה זה שאנחנו אפילו לא יודעים שזה מוסתר מאיתנו. כך שמקום הבית היה מוסתר. עד שיפוח היום ונסו הצללים, זה כשיבוטל הסתר הפנים. אני הייתי שמח מאוד שהארכיאולוגים יפנימו את הידיעה שבית המקדש הראשון היה מחוץ לחומה, והתחילו לחפור ולחפש, כי ברגע שהם התכווננו לדבר הזה, אני משוכנע שהם ימצאו לפחות פריט אחד או שתיים חשובים מאוד שהושארו על ידי אבותינו למען הדורות הבאים.